מה יש לנו? איזה תמונה ענקית יש פה. מולנו? מולנו. תמונה של שמיים. ברוכים הבאים למוזיאון ישראל. דודי יחזקאל. כן. בארץ הקודש. יעקב דשבסקי. בשלטון רומא. ודימיטרי. במלתחה. מוכנים? יאללה. אתה עושה את זה פה, אני אביא את זה לפה. לא יודע, מה זה מפה עכשיו להעביר את זה לשם? אנחנו די בטוחות שזה יהיה כאן. תאבד לי. זהו, סורי. אני אמור להיות שם, בכלל הספר. אני מתרגש כולי, אני פשוט מרוגש. ושם הקוסקה כל כך טובה, ואני אמרתי, זאת אומרת, זה שיר אחד לירושלים. אבל אמרתי, משה, מה אתה חושב על עצמך? אתה בסך הכל סטרן. כל מספר הוא בא מתרבות שונה, מרקע שונה, מידע שונה. כל המכלול הזה גורם לי להקשיב לסיפור, אבל בעיקר ללמוד על המספר עצמו.